ידוע בש"ס שיש הגדרה של תלמיד חכם שהוא סיני, ויש הגדרה של עוקר הרים. סיני זה אדם שבקי בכל התורה כולה. עוקר הרים זה אדם שהוא חריף. אמרו, יש אדם שהוא בבחינת סיני, שהוא זכה לעמול בתורה כל היום. אבל רוב העם הם בבחינת שמיטה. הם בבחינת עובדי אדמה. יש אחד שהוא בבחינת שמיטה בעצם, שרק בשנה השביעית. מה זה שנה השביעית? זה רק בזמנים הפנויים שיש לו, שזה שבתות, שזה סוף יום שהוא חוזר מעבודה. ויש אחד שהוא שש שנים תזרק רמך. הגמרא גם במסכת ברכות, בפרק שישי שם, לדף למדי, היא מביאה, עמוד שבית, אמר רבה, רבה אמר לתלמידים שלו, לא תתראו כמי, לא ביומי תשרה ולא ביומי ניסאי. חודשיים בשנה אני לא רוצה לראות אתכם. כמו היום בין הזמנים, יש לכם חודשיים בשנה ללכת לעבוד, לטפל בשדות שלכם, שיהיה לכם יבול לכל השנה כולה. באמת, אמרו, למה דווקא אמר להם את החודשיים האלה? טוב, אז תשרה, יש לנו את העניין של החרישה וזריעה, וניסן זה הקצירה. אבל אם ניקח שש שנים, כפול חודשיים, כמה זה יוצא? 12 חודש, 12 חודש, זה שנה. בשנה השביעית אתה צריך להשלים עכשיו את כל החודשיים האלה שבעצם עבדת ולא למדת. זה פירוש יפה ששמעתי. אבל ענייננו, יש אדם שהוא בבחינת סיני, כמו שדיברנו על עניין של רבי שמעון בר יוחאי, שהוא אמר שאדם צריך רק לעמול בתורה בלי לדאוג לפרנסה שלו. לצערנו אין הרבה כאלה היום. ברוך השם יש לנו את אברכי הכוללים, השם ישמור אותם, אבל רוב העם, האנשים שעובדים למחייתם, מה יהיה עליהם? אז הם מוטל עליהם העניין של שמיטה. זאת אומרת, מה זה שמיטה? כל יום שישי אדם עובד שישה ימים בשבוע, ביום השביעי זה השמיטה שלו. ביום השביעי אדם צריך לשבת ולעמול בתורה. אומר החפץ חיים, אדם יכול להגיע לשמיים, הוא היה עובד כל השבוע, בשבת כמובן שומר שבת, הוא וחבר שלו אותו דבר, הם מגיעים לשמיים והוא רואה שהוא מקבל שכר רק על השעות הבודדות שהוא היה חוטף פה ושם משנה, הלכה, שיעור. ואילו חבר שלו, שאותו דבר היה איתו בעבודה, עושה כמוהו, מקבל שכר על שבוע שלם שהוא למד תורה. מה זה אפליה פה חס ושלום? מה זה יפה ויפה? אומר החפץ חיים, אדם מגיע לשמיים, יעשו לו בחינה. למה לא למד התורה? מה לעשות ריבונו של עולם? צריך לפרנס את המשפחה? טוב, בסדר גמור. בוא נבדוק. האם הצדק בדבריך? תגיד לי, בזמן שהיית פנוי, בוא נבדוק מה עשית. חזרת מעבודה, האם הלכת לשבת מול המחשב, מול הטלפון, מול הטלוויזיה, מול העיתונים, קשקוש עם חברים, או שהלכת לשיעור תורה? האם בשבת, שהיה לך חופש, שמיטה? פעם בשבוע יש לנו שמיטה, מענייני עבודת החול. האם בשבת ניצלת אותה לדברי תורה, לשיעורי תורה? יושבת עם הילדים, לעיין, ללמוד, או שישנת, עשית בייגל מכניסת שבת עד יציאת השבת. אם אתה הלכת בזמנים הפנויים, ובשבת שזה עיקר שאתה שומר שבת, לא ניצלת אותו תורה, זאת אומרת שגם אם לא היית עובד ביום חול, מה היית עושה? אותו דבר, קשקושים. לכן אתה לא מקבל שכר. אבל אם בשבת רואים את האדם מנצל את הזמן, יושב עם דברי תורה בשולחן השבת, הולך לשיעורי תורה, עומל בתורה, יושב בבית, קורא שניים מקרא, קורא מדרשים, יושב עם האישה, לומד איתה, אומרים, או, תראה איזה יופי. במקום ללכת לישון, מה הוא עושה? משקיע את הזמן שלו בתורה, סימן שגם אם הוא היה כל השבוע לא עובד, הוא היה עומל בתורה, נותן לו שכר כל השבוע. זה ההבדל. אז הקדוש ברוך הוא נותן לנו שמיטה פעם בשבוע, שזה בעצם למלות את כל הזמן שלא מינינו לנו תורה בכל השבוע.